לא רק האיום בשביתה הוא חלק מריטואל של פתיחת שנת הלימודים, אלא גם העובדה שפוליטיקאים מגיעים לקבל כמה רגעים אותנטיים או פחות אותנטיים של תמונות עם ילדים. החוקים ברורים, דגלים מתנופפים, נגישות מאולצת וכמובן שיר רקע שמלצי. איפה? מוסקווה. מוסקווה? מוסקווה? עכשיו הגיע? שבוע. אה, יופי. יופי, איך אומרים? שלום. הוכחה לכך שהמעמד הזה די מאולץ ושראש הממשלה כמעט משווע לרגע שהסתיים, היה אפשר לראות ברגע שבו נתניהו החליט לזנוח את הגיר והלוח ולעבור לדבר עם תלמידי כיתה א' בשפה שהם מבינים. השיעור הראשון בכיתה א' היה שלום כיתה א', בדגש על השלום. כמה קילומטרים מכאן, החמאס מלמד את הילדים שלו את ההפך מהשלום. הוא מנסה מדי פעם לראות כאן, עלינו, עליכם. והמדיניות שלי היא ברורה. אפס הבלגה, אפס הכלה, אפס סובלנות לטרור. אנחנו רוצים בשלום, אבל קודם כל נשמור על הארץ שלנו, נשמור על הילדים שלנו, נשמור עליכם. בעוד נתניהו מדבר על שלום ומלחמה, אצל הנשיא ראובן ריבלין המסרים הרבה יותר רכים, בכל זאת מדובר בילדים קטנים, ולא בשרי החוץ של האיחוד האירופי. כן, נשיא המדינה לא הסתפק רק בילדים השנה, אלא גם במשלחת של דבוראים שהגיעו למשכנו, הרי חוץ מכמה רעשי רקע באמצע, הייתה לו שנה דבש. אז אני אקח את הדבש, אני אשים אותו, את התפוח בדבר, שתחדש עלינו שנה טובה ומתוקה. כמו הנשיא הנוכחי, גם לנשיא לשעבר, יש כנראה המון רגעים פנויים בלוח הזמנים. סינוס אלפא שווה, מי יודע? שמעון, אני רוצה שיחה עם ההורים. כן, אז שמעון פרס החליט לחזור השנה לבית הספר ולהעיף עפיפונים, מה שאומר ששר החינוך נפתלי בנט השלים את המשימה שלו כהלכה, הוא גם הצליח לגייס את האיש הכי נכון לקמפיין, וגם היה סוף סוף מי שיגיד במקומו את המילה מתמטיקה. אתה היית תלמיד טוב אגב? תלוי, תלוי. ספר לנו. לא, בחלק מהדברים התחברתי יותר, בחלק בגמרא לא הייתי מהמצטיינים, בלשון המעטה, אבל בפיזיקה מאוד אהבתי. סיימת 5 יחידות מתמטיקה וחמש יחידות, ואיזה ציון אם מותר לשאול? אני חייב לומר. כן. מתמטיקה 99. יפה. מי שלא השתתף השנה בחגיגות פתיחת שנת הלימודים היה שר החינוך לשעבר, שי פירון. כנראה שהגזרה הייתה מאוד מאוד קשה עבורו, כי השבוע כצפוי פירון הודיע שהחליט לעזוב את הכנסת, וגם סדנת השתיקה בהודו לא שינתה את ההחלטה. כבר אפשר לברך את אלעזר שטרן על חזרתו לכנסת ה-20, אם שי פירון חזר מסדנת הויפאסנה עם מסקנות. אני אומר שוב, אנחנו ניתן לשי לגמור את התהליך שלו, ואני בטוח שהכל יהיה מסודר וטוב. אם הוא יחליט כן, כן, לא, לא, זה הכל... אבל אתה יודע את הכיוון, מר לפיד? זה, אגב, לא היה, אתה יודע שהוא לא היה בויפאסנה, זה משהו אחר לגמרי, הוא הולך לחשוב שזה דבר יפה. החבר הכי קרוב של לפיד באופוזיציה, אביגדור ליברמן, יצא השבוע שוב בערכה די מפוקחת. אני אומר בביטחון מלא שבא... מהלך 2016 התקיימו בחירות חדשות לכנסת ה-21. אז נהוג לומר שאם ליברמן אומר, אז ליברמן יודע, הרי מילה זו מילה. אנחנו נזכיר שיש לו פחות מ3 חודשים כדי לעמוד בהבטחה הקודמת שלו. אני אומר היום, כבר אני יכול להגיד בוודאות או בסבירות גבוהה מאוד, שעד סוף השנה, עד סוף שנת 2015, הממשלה הזאת תתפרק.
מה שעוד ודאי הוא ששרון גל לא רצה לחכות ל-2016, אחרי כמה חודשים בלבד הוא הבין שהכנסת לא בשבילו. בהודעת פרישה מסתורית למדי הוא החליט לנטוש את הספינה הטובעת ממעילה של ישראל ביתנו, ועוצמת הדציבלים מעכשיו צפויה לרדת משמעותית. זה השמאל הנאור, זה השמאל הליברלי. את מתנהלת כמו תינוקת היום, יצאת מדעתך. אני כובש את המקום של חנין, אני משחרר אותו. אני עכשיו שחררתי את חברי הכנסת. זה שלי, זה שלי. אני לא רוצה להפריע להם בטקס, אדוני היושב-ראש. אף אחד לא מפריע להם. בואו לא נפריע להם לקבל את השוט עד סגירת הדלת. בינתיים, חוץ מהודעת הפרישה הזו, הכנסת גם העבירה חוק תקציב וחוק הסדרים בקריאה ראשונה, וגם את חוק רשות השידור. באופוזיציה טוענים שנתניהו והקוניס רוצים רק תכנים שמתאימים לשלטון בתאגיד החדש. השבוע, השר הממונה נתן להם סיבה נוספת להאמין בזה. ואני ער לכל הציוצים, גם של הפרשנים וגם של עיתונאים, שאין להם מושג בכלל מה הם מצייצים. אבל הם מצייצים, יש בכלל עיתונות חדשה במדינת ישראל בשנים האחרונות, בעיקר בשנה האחרונה, אדוני היושב ראש. עיתונאים שמצייצים, יש להם טוויטר ומצייצים. בזמן שהכנסת בוערת ממחלוקות וציוצים, למרות שהיא בכלל בפגרה ועד לאישור התקציב והחוק במליאה, נתניהו בכלל היה בארץ המגף. כן, זו הייתה יכולה להיות נסיעה שגרתית, אלמלא הייתה עולה הידיעה הבאה באתר כיכר השבת. ביבי ומסעדות הטרפה, נתניהו התארח במסעדה שמציע ארנבים, חלזונות ולובסטרים. הידיעה הזו לא רק גרפה המוני כניסות, אלא זעזעה את העולם החרדי במשך ימים. אנחנו בדקנו. שימו לב למנות שמוצאות בפני הסועדים במסעדה האיטלקית הזו, אנוטקה פינצ'יורי, זהו שמה של המסעדה, השתדלנו, אבל לא מצאנו כמעט שום מנה כשרה. בלשכת ראש הממשלה אומרים שנתניהו פשוט נענה להזמנתו של ראש ממשלת איטליה. בקיצור, במילים אחרות, על פי טענת הלשכה, ראש הממשלה ישב במסעדה הכי מפוארת במילאנו, אכל לחם ושתה מים. אני מקפיד, לא רק בבית ראש הממשלה ובאירועים פומביים, ציבוריים, גם באירועים פרטיים, אני לא אוכל מאכלים לא כשרים. יש לי גם שני משגיחי כשרות לפחות צמודים אליי. יאיר ואבנר. שכחת עוד מישהו. אוקיי. מישהי. מהסתבכות בענייני כשרות להסתבכות אחרת רצינית יותר בענייני מכרזים. אוף, נו, נמאס לי, אני רוצה ללכת לסרט, משעמם לי, אני לא רוצה להישאר בבית, די, אבא. כן, עם הקמפיין הזה של משרד התרבות והספורט, לא לדאוגוסט היה אמור כשמו כן ולא לעורר דאגה, אז המטרה לא ממש צלחה, לפחות לא עבור מירי רגב. על פי תחקיר ערוץ 10, רגב לכאורה העבירה תקציבים על סך מיליונים לפרסומי מקורב, ללא מכרז כמובן. אתם בטח שואלים איך רגב קיבלה את הבשורה הקשה על התחקיר. אז ככה. Let's go.